זהו זמן ההמנון השבועי. לא נכנתי מה נמצא איתנו, אהלן. אהלן, מה קורה? כתמיד שמחים לארח אותך כאן. ספר לנו על אלי משה. אנחנו אוהבים שמספרים על אנשים, ולא אנשים מספרים על עצמם. אוקיי, אז אלי משה היה זמר... זמר בשנות ה-80, תחילת שנות ה-80, בשנות ה-90. והיה לו להיטים כמו איזבל, השנים שחלפו וכו'. אגב, איזבל השם של אמא שלי. איזה קטע. איזה יופי, איזה צור. אני אקדיש לך את השירה. כן. אולי תקדיש לה את השירה. למעשה אלי הוא הימנוניסט של מכבי הרצליה, זאת הקבוצה שהוא שרף עליה. הוא הקליט עד כה 4 הימנונים, נכון? 3 הימנונים. 3 הימנונים ואחד גנוז. אחד גנוז. גם עכשיו. גנוז הוא גם סיפור, תכף נגיע אליו. נכנסנו עליה, כן. כי הוא גם קשור לאיזה מישהו. כן, אבל... כן, השיר שאנחנו... הוא מבצע היום, זה מכבי הרצליה עולה. לאחר שהקבוצה עלתה לליגה הלאומית בעונת... אז ליגת העל. אז ליגת העל, 91-2. כן, בדיוק. 25 שנה, זה כבר לא יאמן, אה? כן, 25 שנה. אלי לנדאו, אז ראש העיר, היה פטרון הקבוצה. אנחנו שומעים את זה ברקע, אגב. כן. והוא רצה שהמקהלה של העירייה תשיר שיר סטייל גבעתרון. עכשיו היה רעש בעיתונות, כל העיתונות המקומית, אלי משה מול אלי לנדאו, ובקיצור סיפור גדול. טוב, אני במקביל, שבוע לפני משחק העלייה, חילקתי קלטות לכל האוהדים. חילקתי איזה 2,000 קלטות. האוהדים, 3,000 אוהדים, ביציע שרים את השיר הזה. אלי לנדאו באלן. אומר לדידי, טוב. אלי משה. לא גבעתרון ולא בתים. זה אגב עדיין נשמע במשחקים, ההמנון הזה, נכון? לא, זו נקודה מאוד חשובה. אף קבוצה שיש לה המנון, האוהדים לא שרים את השיר שלהם. כאילו נגיד, שמנו מחיים משה שר, אני רואה ירוק, מים. אתה לא תשמע את האוהדים של חיפה שרים את זה. או את יאללה יאללה יא מכבי של סטלוס, לא תשמע את אוהדי מכבי שרים את זה. אוהדי מכבי הרצליה, כמו באנגליה. נאמנים אליך. נאמנים. טוב, אז רגע, אז אמרנו, היה את זה, והשירים האחרים, מה? מליגה ב' לליגה א', היה על משקל זיגרלה. הנה, יאללה מכבי הרצליה, כל האוהדים שרים לה. זה מילה. יפה, יפה. ועוד אחד, עכשיו, סיפור הגנוז. אתה רוצה לספר את סיפור הגנוז? הגנוז? כן. הלאה. דבר. תן לי הנחתה. לא, מה קרה? לא, אמרו לו, שאתה היו שם ואחד נוסף גנוז. שיר הגנוז, כן. עונת 2000-2001, מכבי הרצליה עם בני יהודה ראש בראש לעלייה לליגת העל. מכבי הרצליה אחרי 9 ניצחונות רצופים מגיעה למשחק נגד הפועל רמת גן, מקום לפני האחרון, עם 11 הפסדים רצופים. כשמי מאמן את הפועל רמת גן? אלי כהן, שהוא הודח מהרצליה בתחילת העונה. אוקיי, וואו. הרצליה צריכה לנצח כדי לעלות. רמת גן צריכה לנצח כדי להישאר. תיקו, רמת גן יורדת והרצליה נשארת. וואו. 3-2, דקה 93, 3-2 לפה רמת גן. והשיר העלייה כבר מוכן ברכב שלי, בסוף המשחק, להביא אותו לחבר שלך, טל ברמן. לברמן? כן. הלאה. ל-103. בוא נעלה את ברמן, אני רוצה לשמוע את הצד שלו. אתה רוצה לנסות? בוא נראה, אני רוצה לנסות. נהרתי היינו בעניינים. אם נספיק, אתה רוצה לתת קצת מהגנוז גם? כאילו, אתה זוכר את המילים? תן מחרוזת, יאללה. מה שבא לך, פרי סטייל, רוץ על זה, ובסוף איזבל, בשביל אימא. לא, אתה מכיר את המקור. דבר עליו. שאלה אליפות. יאללה. תן בראש. בין הים ובין השמש, בין הפרדסים המוריקים, שם שוכנת הרצליה, עיר של מכבים. כדורגל זו מסורת, ומכבי כזו הקבוצה, אל המגרש עוברת. שחקנים רוקדים למבדה, עצים משתוללים, איך האדמה רועדת, גם קוראים ניסים, כמו רכבת היא דוהרת, וידיים מונפות אליו, שים לב, הבחורים של פרדי דוד. אוקיי.
הפעם. לא סומכים על המזל, נדבר על זה. לפרדי את שיר העלייה? לגבי פרדי, פרדי פעם בא אליי ואמר לי, תשמע, הייתי כרוז של מכבי הרצליה בעוד 10 שנה. כן, בליגת העל. הוא אומר לי, כשאתה היית כרוז, לא הפסדתי איתך. וואלה. כן, במשחקים שהייתי כרוז, היינו שני כרוזים. כן. הייתי במשחקים שהיית, לא הפסדנו. אתה היית כרוז כמאה. ואגב, העונה הגדולה ביותר של מכבי הרצליה, אי פעם הייתה בעונה של פרדי ב-2007. פרדי תותח, טוב. עם המנן וכל החבר'ה. קדימה, אני רוצה שנסיים עם איזבל, אם היא רואה, אני לא יודע אם היא רואה, אבל אם היא רואה, תן איזבל. לא מילים היית שומעת, הייתי אומר לך, את לוקחת טוב הערב, איזבל. זה נכון שהרוח נהיה לדעת. איזבל, את קולך אני שומע, והכל בעינייך, מדבר במילות האיש. כן, אלי משה, דודי פטימר, תודה רבה שהראיתם לאולפן. סמרי, אתה יכול להמשיך לצאת מה שאתה רוצה, אנחנו חצי דקה לסוף. סמרי, אתה מגיע את הסופש? אני סופש בקריות, האמת. טוב שם. יפה. אנחנו, לי יש מלא עבודה. מלא עבודה? כי לא בחו"ל. ועוד NBA בלילה, יש הרבה דברים, קיצור. תודה רבה שהייתם איתנו. יאללה סופש. כן, אחלה סופש. בשבת שלום, תמנו עוד שבוע של מגרש פתוח. נשוב וניפגש בעזרת השם ביום ראשון עם ברמן הגונז בעמדה. עם תגובה רשמית מטעברת. להתראות, ביי ביי. נגן.